היי חברים, ברוכים הבאים למטבח המשלב טעם ובריאות תחת קורת גג אחת. היום נכין סלט מקייל מרוך, ואני בטוחה שמשהו כזה עוד לא טעמתם. אנחנו לא נוסיף רוטב מעל, אלא פשוט נכין את הרוטב בעצמנו, באמצעות טכניקה מיוחדת שנקראת לעשות את הקייל. בנו משתמשים בידיים כדי לשבור את הקייל ולרקח את העלים. הקייל הוא סוג של כרוב, הוא שייך למשפחת המצליבים. והוא עשיר ברכיבים תזונתיים, בנוגדי חמצון וויטמין A המסייעים לשמירת בריאות העין. אז בואו נתחיל. ראשית נתחיל בקערת הקייל. בואו נחתוך אותו ואני אראה לכם איך עושים את זה. הדרך הכי טובה לחתוך את הקייל היא לאחוז בעלה באמצעות האגודל והאצבע ולמשוך בצורה הזאת ואז פשוט לקרוע אותו לחתיכות קטנות. ברגע שהקייל חתוך, פשוט מוסיפים את כל הרכיבים היבשים, למעט גרעיני הדלעת. נוסיף חצי כוס בצל סגול שחתכתי לקוביות. שתי כפות פטרוזיליה או כוסברה, מי שלא אוהב יכול להשתמש בבצל ירוק. ואבוקדו שלם ובשל שחתכתי לקוביות. אבוקדו זה הרכיב העיקרי שיהפוך את הסלט שלנו לבעל מרקם קרמי. נסחוט פנימה חצי לימון וקצת מלח גס. אם אין מלח גס, ניתן להשתמש במלח שולחן. עכשיו זה החלק הכיפי, בו אנו זוכים ליהנות מעיסוי הקייל, וזה מה שייתן לו את המרקם המיוחד שלו. כשאני עושה את זה, ניתן לראות שהקייל מתחיל להתכווץ. זהו, סיימנו. עכשיו אני שנייה אנקה את הידיים ונוסיף את הרכיבים היבשים. נוסיף רבע כוס גרעיני דלעת וצ'ילי גורוס. כעת נערבב באמצעות מזלגות. עכשיו אפשר לטעום. טעים. חברים, אתם חייבים לנסות את זה בבית. אני מבטיחה לכם, גם אם אתם שונאים אבוקדו או כרוב, את הסלט הזה אתם הולכים לאהוב. אתם מוזמנים לעקוב אחרי ערוץ היוטיוב שלי, נוטרה קואוץ', ואם יש לכם מתכונים שהם גם בריאים וגם טעימים ובא לכם לשתף אותם איתי, אתם מוזמנים להעלות אותם לאינסטגרם שלכם, לתייג נוטרה קואוץ', או פשוט לשלוח אותם אליי למייל, ואם מעלה אותם תקבלו על כך קרדיט כמובן. תודה שצפיתם ונתראה במתכון הבא.